השבוע שעבר דיברנו על מה, על מה שרבנו אומר בתורה וב, שאדם צריך לעשות תשובה, ואחר כך צריך לעשות, אחרי שהוא גמר את התשובה, הוא צריך לעשות תשובה על תשובה. וקצת דיברנו מה הכוונה, מה כוונת הדברים. לעשות תשובה, אחר כך תשובה על תשובה. נזכיר את זה בקצרה, נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם נמשיך. אנחנו רואים מתוך דברי רבנו שיש שתי מדרגות, באופן כללי, יש שתי מדרגות בדרך התשובה. דרך התשובה למעשה, זה העבודה שלנו בעולם הזה. אנחנו צריכים לחזור בתשובה. לחזור בתשובה זה לא הכוונה רק אדם שלא היה שומר תורה ומצוות והתחיל לשמור תורה ומצוות, והיום קוראים לזה חוזר בתשובה. מה שרבנו אומר פה שצריך לחזור בתשובה, רבנו מתכוון כל אדם. כל אדם, באנו לעולם הזה בשביל לחזור בתשובה. וזה מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר. כל אחד צריך לחזור בתשובה. מה הכוונה? מה הכוונה לחזור בתשובה? הכוונה שכל אדם, הקדוש ברוך הוא, נתן לו מתנות. מתנות טובות. ברגע שהנשמה באה לגוף, באה לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנות טובות. ומה עם המתנות? המתנות שהקדוש ברוך הוא נתן, זה מידות לא טובות, וזה תאוות העולם הזה, וזה העבודה שלנו בעולם, כל חיינו לתקן את זה. וזה נקרא לחזור בתשובה. התשובה הראשונה, הכוונה לתקן את המידות הלא טובות, לתקן את התאוות שיש בתוכנו, לתקן כל מיני בלבולים של אמונה שעדיין אנחנו לא שלמים בה. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה בתור, למה אנחנו קוראים לזה מתנות? לכאורה, היינו אומרים הרי זה דברים לא טובים, למה זה נקרא מתנות? אז אנחנו לא אומרים שזה מתנות, זה מתנות טובות. מדוע? כי על ידי שאדם עובד על זה פה בעולם הזה, הוא זוכה לחיי נצח. כל התיקון שלנו, כל העבודה שלנו, זה לתקן את, את אותן בחינות שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. לכן, האדם לא צריך ליפול בדעתו אם הוא יראה שיש לו מידות לא טובות. ואם האדם רואה פתאום שהוא מאוד כעסן, פתאום יש לו תאוות, כל מיני תאוות שמבלבלות אותו מאוד, ואז האדם מתבלבל, הוא אומר, מה, כנראה שאני בן אדם מאוד גרוע, או כל מיני דברים, הוא מתחיל לחשוב על עצמו. אז אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הוא אומר, לא, זה לא שאתה לא בסדר. אתה בסדר גמור, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה כבתור עבודה, כי בשביל זה הוא ברא את העולם, להוריד אותנו לתוך מציאות של לא טוב, ואנחנו, העבודה שלנו זה לתקן את זה, להוציא את עצמנו מתוך הלא טוב. זה מה שהרבנו אומר את היסוד הגדול הזה. לפני הרבה מאוד שנים, שמעתי מאחד מהצדיקים, האדמור מפוריסוב, שהוא אמר לי, זה היה לפני יותר מ-20 שנה, אז הוא אמר לי, שהקדוש ברוך הוא לא בא בטענה לאדם על שום מידה רעה ועל שום תאווה שיש לו. אפילו אם האדם יודע, יש לי את התאוות הכי גדולות בעולם, יש לי את המידות הרעות הכי גדולות בעולם, אז הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא לא בא בטענה לאדם. למה הוא לא בא בטענה לאדם? הוא נתן לך את זה. הוא יבוא בטענה על מה שהוא בעצמו עשה. אז על מה כן, מה כן הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נעבוד על זה, נתקן את זה, נחפש עצות, נחפש דרכים איך לתקן את המידות הלא טובות, את התאוות של העולם הזה, ולזכות יותר ויותר לאמונה שלמה. זה העבודה שלנו בעולם הזה, וכל זה נקרא לחזור בתשובה. לכן אין אדם שלא צריך לחזור בתשובה. גם הצדיק הכי גדול, גם משה רבנו היה חוזר בתשובה. המדרש אומר, משה רבנו היה לו מידות לא טובות והוא תיקן אותם. הוא לא נולד משה רבנו, הוא לא נולד מלאך. הוא נולד עם מידות לא טובות. יש מדרש ידוע על זה, שמשה רבנו הפוך, הוא עבד על עצמו. דוד המלך, הגמרא במסכת מגילה אומרת, והזוהר והמדרשים, אומרים, היה לו תאוות של העולם הזה לדוד המלך. אז איך הוא זכה להיות מלך המשיח? כי הוא אדרבה. בגלל שהיה לו, והוא עבד על זה ותיקן את זה, לכן הוא זכה לכל המעלות שלו. אז כל זה צריך לדעת, זה נקרא באמת, בעומק הדבר, זה נקרא לחזור בתשובה. שאנחנו עוסקים בתיקון עצמנו. בתיקון עצמנו זה תיקון המידות, תיקון התאוות, לזכות לתקן את הגאווה, את הכעס, את ההקפדה, תאוות ממון, תאוות ניוף, ושאר התאוות שיש בכל אחד ואחד מאיתנו. אז זה נקרא החלק הראשון, הקומה הראשונה של העבודה שלנו. וזה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה. עיקר העבודה שלנו בעולם הזה זה לתקן את זה. אבל רבנו אומר, יש קומה שנייה.
יש קומה שנייה של לחזור בתשובה. בשבוע שעבר קצת דיברנו על הקומה השנייה. מה זה הקומה השנייה? זה כבר עניין אחר לגמרי. הקומה השנייה זה כבר נקרא משהו, עבודה אחרת לגמרי. רבנו בתורה, רבנו אומר, מהי העבודה? מה התיקון? איזה תשובה אדם צריך לעשות בקומה השנייה? אז אומר רבנו, בקומה השנייה אדם צריך לעשות תשובה בלשון של שכתוב בתוך ליקוטי מוהר"ן, שאדם גישם את רוממות אלוקותו. האדם עשה הגשמה, הוא גישם את הקדוש ברוך הוא. ואז בשבוע שעבר שאלנו את השאלה, מה זה נקרא לגשם את האלוקות? מישהו מאיתנו גישם את האלוקות? מה זה נקרא בכלל לגשם את האלוקות? בוודאי שרבנו לא מתכוון שהלכנו ועשינו פסל. בדורות שלנו זה לא שייך, ורבנו לא מתכוון על זה. רשו לא מתכוון להגיד שעשינו איזה צורה, עשינו איזה עגל, עשינו איזה פסל, השתחמנו לו, חס ושלום. ודאי שרבנו לא מתכוון על זה. אז צריך להבין מה רבנו מתכוון שאומר, הקומה השנייה, המדרגה השנייה של התשובה שאדם צריך לעשות זה להגשים, שהוא גישם את רוממות אלוקותו. אז בשבוע שעבר דיברנו על זה. נחזור על זה כי באמת הם דברים מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד יסודיים, לוקח זמן עד שלאט לאט מבינים אותם וזה נכנסים אלינו יותר ויותר. אז רבנו אומר פה, רבנו פה מלמד אותנו יסוד מאוד מאוד גדול. והיסוד הזה הוא למעשה יסוד של כל מציאות העולם, כל הבריאה וכל התיקון של כלל עם ישראל בכל הדורות. יש מדרגה, יש מדרגה שאדם הוא צדיק, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. הוא לומד תורה, הוא משתדל לחזור בתשובה, הוא עושה, ברוך השם, הולך בדרך טובה. הולך בדרך טובה, והוא באמת צדיק. באמת הוא נקרא צדיק. והאדרבה, והמחה צדיקים כולם, כל יהודי שמשתדל ועושה את מה שביכולתו ללכת בדרך טובה, לפי האמת, הוא נחשב בשמיים, צדיק. זה, ככה זה, זה כפשוטו, זה ככה, ככה זה הולך בשמיים. אז זה נקרא, זה עדיין נקרא המדרגה הראשונה. במדרגה הזאת, האדם נקרא צדיק, אבל יש לו חסרון מסוים. מה החסרון? בדרך אגב, החסרון הזה הוא הכרחי. אין טענה על האדם שיש לו את החסרון הזה. אבל, כי זה חייב להיות במדרגה הראשונה. אבל יש פה חסרון. ומהו החסרון? אדם עובד את הקדוש ברוך הוא. אדם לומד, אדם קם, אדם מתפלל, אדם עושה תשובה. אבל, מה החסרון פה? אדם מרגיש שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש את האני שלו. הוא אומר, לפעמים, מדי פעם בפעם, עובר בתוכו הרגשה, מחשבה, ברוך השם שאני מוסר את הנפש לכבוד השם. אני שמח שאני זוכה למסור את הנפש לכבוד השם. צריך לדעת, זה נקרא מדרגה של צדיק. זה מדרגה של חוזר בתשובה, והוא אהוב ורצוי לפני הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא מדרגה שלמה. מהי המדרגה השלמה? שזה נקרא הקומה השנייה של התשובה, שאדם זוכה להשיג, שגם מה שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא, בעצם זה הכל סייעתא דשמיא. שזה הכל הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוחות האלה לעבוד אותו. וזה נקרא, המדרגה הזאת נקרא להפוך אני לעין. להפוך מההרגשה שאני מרגיש את עצמי, שאני מרגיש שאני עובד את הקדוש ברוך הוא, להרגיש שהקדוש ברוך הוא זה שנותן לי את כל הכוח ומסייע לי לעבוד אותו. זה המדרגה השנייה של התשובה. זה מה שרבנו אומר. ומה זה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו? מסביר רבנו, כשאדם מרגיש שהוא עושה, זה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו. מדוע? כי זה שנדמה לנו, שאנחנו, זה שאנחנו מוסרים את הנפש ואנחנו עושים, בעצם פה אנחנו מסתירים את האמת של השם, כי כל הכוחות שלנו זה סייעתא דשמיא, זה ברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אז זה נקודה מאוד עמוקה, זה דרך של צדיקים. הדרך של צדיקים זה שלאט לאט, זה לא בא בבת אחת, לאט לאט הקדוש ברוך הוא מתחיל לגלות להם, להאיר להם בהבנה, בהשגה, מתחיל להאיר להם בהבנה ובהשגה. תראה, אתה, הוא אומר לצדיק, אתה חכם, אתה מוסר את הנפש, אתה מזכה את עם ישראל, אתה מלמד תורה, אתה עושה חסדים, אתה עושה דברים טובים. אבל בקומה השנייה, הקדוש ברוך הוא מתחיל ללמד את האדם, תדע לך, אתה עושה דברים טובים ואתה תקבל איזה שכר, אבל זה לא אתה עושה, זה אני עושה. ואז פתאום האדם מתחיל לזהות בתוכו, הוא מתחיל לזהות, זה נקרא השגה אמיתית, שהאדם מתחיל להשיג בתוכו
איך שבעצם כל מי שפועל, זה לא הוא פועל, זה הקדוש ברוך הוא פועל. וזה, זה רבנו אומר, זה המדרגה של התשובה שתהיה לעתיד לבוא. באמת, מתי נשיג את, את המדרגה הזאת בשלמות? זה הגאולה. הגאולה, מה זה הגאולה? אם אנחנו רוצים להבין מה זה גאולה, גאולה זה שהקדוש ברוך הוא יגלה לכל אחד ואחד מאיתנו, כל מה שעשית וכל מה שחשבת ופעלת, זה אני עשיתי. זה נקרא אור הגאולה. זה ההשגה של משיח בן דוד. זה המדרגה של משיח בן דוד, שלעתיד לבוא היא תתגלה בשלמות. רבנו אומר את זה, שלעתיד לבוא זה יתגלה בשלמות. עד, עד כמה שבעצם הכל הקדוש ברוך הוא עשה. לכן אנחנו באמת לא נמצאים במדרגה הזאת. אנחנו נמצאים במדרגה הראשונה. אנחנו עושים תשובה לפשטות על הכעס שלנו, על הקינה, על התאווה, על הגאווה, על כל מיני דברים לא טובים שיש בתוכנו. אבל מדי פעם בפעם, ועוד מעט נראה קצת יותר לעומק, מה הסיבה שדווקא בדור שלנו יש יותר ויותר גילוי בתוכנו. לכל אחד מאיתנו יש יותר ויותר גילוי מהמדרגה השנייה. אבל לפעמים אנחנו מרגישים, לפעמים פתאום אנחנו מרגישים בתוכנו שבעצם, ולקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים איך הוא מלמד אותנו את זה. אבל פתאום האדם מרגיש, אני לא יכול, אני לא מסוגל לעשות כלום, אני הולך לשכב, אין לי כוח, אין לי כוח לסבול את העולם, אל תדברו איתי, וזה, אבל רגע, אבל עד, אבל בחודש האחרון היית כזה צדיק, כל יום קמת מוקדם בבוקר, התפללת בנט, מה זה, כולם התפעלו, איזה צדיק, איזה זכות יש לנו שאנחנו מכירים אותך, שהקמנו כזה צדיק. פתאום אתה מרגיש שאין לך שום כוחות לעשות שום דבר. אז אומר, כתוב בספרים, מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את זה לאדם? מדוע פתאום הקדוש ברוך הוא מפיל את האדם, מחליש את האדם, פתאום הוא נותן לאדם הרגשה כזאת, תשמע, אני לא רוצה להכיר אף אחד, לא רוצה להכיר את העולם, אם יש לו אישה, הוא אומר את זה לאשתו, אם אין לו, אז הוא אומר את זה להורים שלו, אני נכנס למיטה, אני לוקח כדור שינה, תאירו אותי שיבוא המשיח, עד שלא יבוא המשיח, אני לא רוצה להכיר את העולם, לאדם אין כוח, הוא לא אין לו כוח לעשות שום דבר. מה, מדוע, מה הסיבה? אז הוא אומר, כתוב את זה בספרים, שעומק הדבר הזה, האדם עבד עכשיו, היה צדיק. חודש ימים הוא היה צדיק. הכל היה בסדר, עבד, למד, התפלל, הכל היה בסדר. רק מה? התחיל להיכנס לו מחשבה, אשרי הדור שאני נמצא בדור הזה. איזה זכות יש לחולון שאני גר פה. אם לא הייתי גר פה בחולון, אני לא יודע כמה דינים היו פה בבעיר. בזכותי מתמתקים פה דינים מעל כל חולון. ברגע שאדם מתחיל להרגיש את הנקודה הזאת של אני, שזה נקודת הגאווה, מיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אני באמת אוהב אותך. אני לא רוצה שאתה תהיה מדומיין. כנס לכמה ימים למיטה, שאתה תראה שאתה לא יכול לעשות כלום, ואם תתפלל ב-11 בבוקר, אתה תשמח שתתפלל ב-11 בבוקר. זה יהיה בשבילך המדרגה שזכית לעבוד להתפלל ב-11 בבוקר. או שפתאום נדמה לאדם, זהו, אני כבר, ברוך השם, עבדתי על מידת הכעס, זכיתי להיפטר לגמרי ממידת הכעס. כזה מסירות נפש עשיתי, לא לכעוס, זהו, אני לא כועס. 4-5 שעות אחרי זה, פתאום משמיים הביאים אותו למצב, הוא כמעט הורג את השני מרוב כעס. כל זה למה? זה, יש ספר מאוד חשוב בחסידות, פרי ארץ, אז הוא אומר, זה להזכיר לאדם, אתה, אשריך שאתה הולך בדרך נכונה. יש לך שכר, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך, ברוך השם, אבל תדע לך, אל תשכח שכל מה שאתה יכול לעשות וכל הכוחות שעשית, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אני נתתי לך את זה, אל תשכח את זה. זה נקרא שממשיכים לאדם התנוצצות, השגה, הסתכלות, הבנה מהמדרגה היותר גבוהה. ומדי פעם בפעם, בדרך כלל אנחנו נמצאים במדרגה הראשונה, משתדלים לעשות טוב, להתרחק מהרע, להתגבר על תאוות, על מידות לא טובות, אנחנו משתדלים ללכת בדרך הזאת, זה בעיקר הדרך שלנו. רק מדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תזכרו שיש פה עוד מדרגה, יש פה עוד קומה, עוד השגה. ומהי הקומה ומהי ההשגה הבאה, היותר גבוהה? שאל תשכחו שאם אני לא עוזר לכם ולא נותן לכם את כל הכוחות האלה, אתם לא יכולים לעשות שום דבר. זה נקרא המדרגה השנייה, ההשגה השנייה. הזוהר הקדוש הוא גם מדבר על שתי המדרגות האלה. אומר הזוהר הקדוש, המדרגה הראשונה, זה בלשון הזוהר הקדוש. אחר כך אנחנו נסביר למה הזוהר קורא לזה כך. הזוהר הקדוש אומר, המדרגה הראשונה נקראת עולם הבריאה. המדרגה היותר גבוהה נקראת עולם האצילות.
מה ההבדל בין עולם הבריאה לעולם הצילות? זה עולמות רוחניים, אנחנו לא מבינים בזה הרבה. אז זה קבלה, אנחנו לא מבינים, זה עולמות, זה דברים רוחניים גבוהים. מה שייך לנו להבין? אומר הזוהר הקדוש, כשאדם עדיין נמצא בעולם הבריאה, הוא צדיק, והוא עובד את הקדוש ברוך הוא, אבל בעולם הבריאה יש נפרדים. אז הוא עדיין נפרד מהקדוש ברוך הוא. מה הכוונה הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא? הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא מרגיש שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. יש פה שתיים, יש את הקדוש ברוך הוא ויש אותו. והוא עובד את הקדוש ברוך הוא, אז הוא מרגיש את עצמו. זה נקרא עולם הבריאה, ההשגה של עולם הבריאה. אבל הקומה השנייה בשלמות זה נקרא עולם האצילות, וזה השגה, זה מדרגה והשגה. ומהי המדרגה והשגה של עולם האצילות? שאדם משיג בשלמות, זה יהיה לעתיד לבוא, שאדם משיג בשלמות שכל מה שהוא יכול, כל מה שהוא עושה, זה בעצם לא הוא עושה, זה הקדוש ברוך הוא עושה. זה הכל סייעתא דשמיא. לכן אנחנו תמיד, אנחנו באמת נמצאים בעולם הבריאה, זה נקרא עדיין אנחנו בפירוד, עדיין אנחנו מרגישים את עצמנו. רק מדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא שולח לנו הערה מעולם האצילות. מה זה הערה מעולם האצילות? הערה מעולם האצילות זה אתה לא עושה כלום, אני עושה. אני נתתי לך את כל הכוחות לפעול. הרבה פעמים רואים חידוש גדול, שאיפה משיגים השגה בעולם האצילות? דווקא שנשברים. דווקא שהקדוש ברוך הוא פתאום שובר את האדם, מכניס אותו למיטה לאיזה כמה ימים באפיסת כוחות, או שמפיל אותו לאיזשהו דבר לא טוב, ואז פתאום האדם רואה, מה, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אני לא יכול לעשות כלום. וזה ההשגה של עולם האצילות. לפעמים דווקא למטה משיגים את ההשגה יותר גבוהה. דווקא מתוך השבירה משיגים את ההשגה יותר גבוהה. זה מה שרבנו אומר, יש שתי מדרגות. נגיד איזשהו קשר למשהו שקראנו בפרשת השבוע. בפרשת השבוע יש את הסיפור של באר מרים. הסיפור של באר מרים זה אחד הדברים הכי קשים להבנה בתורה. זה אחד הדברים הקשים ביותר. מה התורה מספרת לנו? אז זה היה בשנת ה-40 לעם ישראל שהיה במדבר, ועם ישראל כבר היה קרוב מאוד לארץ ישראל. אתם יודעים איפה מרים נפטרה? במקום שנקרא קדש. אבל איפה זה המקום הזה? אז המקום הזה הוא מאוד מאוד קרוב לגבול ארץ ישראל. היום הוא במדינת ישראל. היום הוא בתוך המדינה שלנו. איפה זה קדש? קדש זה מכתש רימון. מי שמכיר את מפת הדרום, מכתש רימון זה נמצא דרומה לדימונה, ירוחם ומצפה רימון. דרומה לזה, יש את המכתש הידוע, שתי מכתשים, הגדול והקטן, יש שם אזור מדברי. ושם, שם זה היה הסיפור של באר מרים. מי שרוצה ללכת להתפלל בקבר של מרים, הנביאה, צריך ללכת למכתש רימון, לבקש מהשם, תגלה לי איפה מרים קבורה. אבל זה שם באזור, אנחנו לא יודעים בדיוק את הקבר, אבל זה באזור הזה. ושם היה את הסיפור של באר מרים. מה הסיפור של באר מרים? בזכות מרים הנביאה, היה לעם ישראל כל ה-40 שנה מים במדבר. חז"ל אומרים, מרים הייתה צדיקה מאוד גדולה, בזכותה היה לעם ישראל 40 שנה מים במדבר. היה סלע שהיה הולך עם עם ישראל כל ה-40 שנה במדבר, וכל ה-40 שנה נתן מים לעם ישראל. בשעה שמרים נפטרה, הזכות שלה עלתה למעלה. נעלם, הסלע הפסיק לתת מים. הסלע הפסיק לתת מים. באו עם ישראל למשה רבנו ואמרו לו, מה באת להוציא אותה, הוצאת אותנו ממצרים להמיתנו במדבר הזה? מה, אנחנו יכולים לחיות במדבר בלי מים? אמר להם משה רבנו, אתם צודקים, תנו לי רגע לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אשרי בן אדם שיכול להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. אמר להם משה רבנו, הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה איתם? אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, קח את המטה אשר בידך ודבר אל הסלע. לך אל הסלע ודבר אליו. מה לדבר אליו? דבר אליו שייתן מים. רק לזכור שכבר זה כבר היה, שעם ישראל יצא ממצרים 40 שנה לפני זה, אז גם לא היה מים, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, וזה בפרשת בשלח, סוף פרשת בשלח, כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, קח את המטה אשר בידך והלכת אל הצור, והיקטע בסלע והוצאת להם מים. הסלע הראשון, שימו לב, הסלע הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תקה בסלע ותוציא להם מים. עכשיו הוא שינה את הדיבור, הקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר למשה רבנו? דבר אל הסלע והוצאת להם מים.
בפעם הראשונה הוא אמר, תקה בסלע. עכשיו הוא אמר, דבר אל הסלע. משה רבנו בא אל הסלע, ניסה לדבר, לא הלך שמה, לא הצליח. עם ישראל התחילו קצת להלחיץ, אתם יודעים, עם כשעורף. יהודים, רגע שלא מסתדר להם בדיוק, אנחנו, מה זה יהודים? אנחנו, לא מסתדר לנו בדיוק איך שאנחנו רוצים, ישר אנחנו מתחילים מחלוקות, מריבה, משה, אולי התחילו ללעוג לו, כתוב במדרש, אולי תוציא מהסלע הזה, תוציא מהסלע הזה. ברגע שחלקו על משה רבנו, משה רבנו התבלבל. ואז, מה עשה משה רבנו? במקום לדבר אל הסלע, להמשיך לדבר אל הסלע, מה הוא עשה? לקח את המטה אשר בידו והיכה בסלע והוציא להם מים. מה הקדוש ברוך אמר למשה רבנו? יען אשר לא האמנתם בי להקדישני לעיני כל ישראל, אתם לא תיכנסו לארץ. על משה רבנו נגזרה הגזרה לא להיכנס לארץ ישראל בגלל ההכאה הזאת בסלע. למעשה, זה הסיפור של באר מרים. למעשה, כל המפרשים של התורה, בלי יוצא מן הכלל, כל המפרשים שואלים, מה בעצם היה אבון של משה? משה רבנו לא יודע מה הקדוש ברוך הוא אומר לו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, גדול הנביאים, גדול הצדיקים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, דבר אל הסלע, אל תקה בסלע. מה, משה רבנו לא מבין מה הקדוש ברוך הוא מדבר איתו? 40 שנה, על כל דבר ודבר, הוא יכול לשאול את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עונה לו, והקדוש ברוך הוא עונה לו. והקדוש ברוך הוא לימד אותו את כל התורה כולה. משה רבנו התבלבל במה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. הרי הקדוש ברוך הוא ציווה עליו, תדבר אל הסלע, לא תקה בסלע. מה הסיבה שמשה רבנו היכה במקום לדבר? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, וגם אם משה רבנו טעה, בגלל שלחיצו אותו, בלבלו אותו, טעה והיכה בסלע. זה אבון כל כך חמור, שבגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, על זה אתה לא תיכנס לארץ ישראל. ודרך אגב, רש"י בספר דברים מאיר פה עוד הערה בזה. משה רבנו, מי היכה בסלע? אנחנו לא מבינים את הטעות של משה, אבל מי טעה פה? משה רבנו טעה. אהרון טעה? עכשיו מה רוצים מאהרון? אומר הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, יען אשר לא האמנתם בי להקדישני, הוא מכניס כבר את אהרון לתמונה הזאת. מה עכשיו אהרון אשם בזה? בסדר, משה טעה, טעה באיזשהו טעות. מה משה אשם? רש"י בספר דברים אומר בלשון הזאת, הקדוש ברוך הוא נורא עלילה על בני האדם. כביכול בכלל בא עליהם בעלילה. כל זה כביכול טעיתם בזה. כביכול טעיתם בדבר הזה. וגם אם נמצא האשמה של משה, אהרון מה השם? אהרון מה הוא השם שהיה ליד משה? הוא לא עשה שום דבר. לא אמרו לו לדבר, הוא לא היכה בסלע. מה עכשיו הכניסו אותו ביחד לתמונה? רש"י בספר דברים אומר, זה עלילה על משה, על אהרון. כביכול שהכניס אותו ביחד לתמונה. וכמו שאומרים, עשו תיק על רובן, ויש לו חבר שמעון, הכניסו גם את שמעון לתוך התיק הזה. אז הכניסו את אהרון גם כן לתוך התיק הזה. זה רש"י אומר שהקדוש ברוך הוא בא עליהם בעלילה. כל הדברים האלה שעכשיו דיברנו ועוררנו, זה רק כדי להתעורר ולהבין שהדברים עמוקים מאוד מאוד. הדברים מאוד מאוד עמוקים ולא פשוטים. לכן, אור החיים הקדוש אומר בלשון הזאת, אור החיים הקדוש, ביתרתי לי, כבר חיפשתי בין המפרשים איזה פירוש שיישב בדעתי. אומר, מביא אור החיים הקדוש, 10 פירושים הוא מביא. 10 פירושים הוא מונה, ואת כל 10 פירושים הוא דוחה. הוא אומר, שום פירוש אני לא מקבל. ואור החיים הקדוש בעצמו אומר פירוש 11. אחר כך מצאנו המאור ושמש אומר פירוש 12. הזוהר הקדוש אומר פירוש 13. רבנו אומר פירוש 14. מצאנו כבר 14 פירושים להסביר, לא, סליחה, 15 עם פירוש של רבנו ארי. 15 פירושים שונים להסביר מה היה בכלל, מה המעשה, כל המעשה שהיה פה. עכשיו כל זה רק להבין את עומק הדבר, שיש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה והיא לא פשוטה, ובאמת כשמבינים את העומק כל התירוצים נכונים. הכל אחד דיבר מזווית אחרת קצת. אומר הזוהר הקדוש, וזה גם, זה מובא בזוהר הקדוש, וגם הרבה, זה חוזר בכתבי רבנו ארי. אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. זה עוד לא קשור דווקא לבאר מרים, בכלל. ארץ ישראל זה מקום השראת השכינה. בשעה שעם ישראל נמצא בארץ ישראל, כל יהודי הוא גורם להתגלות של קדושה. כשיהודי עושה מצוות בארץ ישראל, יהודי הולך לבית כנסת, יהודי הולך להתבודד, יהודי הולך ללמוד תורה, יהודי הולך לתת צדקה. אנחנו מקדשים את ארץ ישראל, אנחנו מגלים את קדושת ארץ ישראל.
אבל זה כל יהודי, זה כל יהודי. אבל כשנכנס צדיק גדול מאוד לארץ ישראל, הוא מוסיף בגילוי הקדושה בעולם ובארץ ישראל בפרט, תוספות גדולות מאוד מאוד. אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו היה צדיק כל כך גדול, כזה כל כך גדול, שאם הוא היה נכנס לארץ ישראל, הוא היה מקדש את ארץ ישראל בקדושה כל כך גדולה וכל כך עליונה, שהעולם לא היו יכולים לסבול את גודל הקדושה שהיה מגלה משה רבנו אם הוא היה נכנס לארץ ישראל. כדי שארץ ישראל תוכל לקבל את משה רבנו, הכוונה כדי שיוכל להתגלות כזאת קדושה, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל צריך להיות ראוי ומוכן למדרגה של הגילוי הזה שמשה רבנו נכנס לארץ ישראל. הבעיה, איפה היה החיסרון? מהגויים אנחנו ודאי לא מצפים לכלום. אלא, ממי אנחנו מצפים? ממי אנחנו מצפים? מעם ישראל, מאיתנו. אנחנו צריכים להיות מוכנים, הכוונה, אנחנו צריכים להכין את עצמנו, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו, בתיקון כזה שנהיה ראויים לקבל את הגילוי הזה של משה רבנו בארץ ישראל. משה רבנו זה בחינת המשיח. ולכן היה כתוב, מה שהיה הוא שיהיה, ראשי תיבות משה, שמשה, נשמת משה זה נשמת המשיח, זו אותה בחינה. אז זה לא כוונה שזה אדם אחד, זה שני אנשים, אבל זו אותה מדרגה של נשמה. אז משה רבנו, אילו היה נכנס לארץ ישראל, היה מגלה קדושה מאוד מאוד גבוהה. ומשה רבנו גם ידע, משה רבנו ידע, שהוא, כדי שהוא יוכל להיכנס לארץ ישראל, כדי שהוא יוכל להיכנס לארץ ישראל, הוא חייב שעם ישראל יהיה ראוי למדרגה הזאת של הכניסה שלו לארץ ישראל. ואם עם ישראל לא מוכן לכזה גילוי של קדושה, משה לא יכול להיכנס לארץ, כי אחרת יהיה מזה קלקול, לא תיקון. לגלות קדושה שעדיין לא, עם ישראל לא מוכן אליה, זה קלקול וזה לא תיקון. לכן, כל ה-40 שנה של משה רבנו במדבר, משה רבנו שאף והשתדל והתפלל וכסף לדבר אחד, שעם ישראל יהיה ראוי שהוא יוכל להיכנס איתו לארץ ישראל. משה רבנו רצה שכל עם ישראל יהיה ראוי למדרגה הזאת ולגילוי הזה, שהוא נכנס לארץ ישראל, ואז מתגלית הקדושה, ובאמת, ואז מגיע הגאולה. כי משה נכנס לארץ, אם עם ישראל רואים, מיד באה הגאולה. הוא יכול לתקן את כל העולם, הוא בחינת מדרגת משיח. בשעה שעם ישראל, מרים נפטרה ונאבד, הסלע הפסיק לתת את המים, משה רבנו ידע שעכשיו זה עת רצון מאוד גדולה. מדוע? כי הסלע והמים, וזה אומר הזוהר הקדוש, נכון שקודם כל זה מים כפשוטו, כי אין פסוקים יוצאים מדי פשוטם. קודם כל אין מקרא יוצא מדי פשוטו. קודם כל זה באמת הסלע נתן מים כפשוטו. אבל אומר הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא, הסלע לא רק נתן מים, הסלע גם נתן מדרגה רוחנית שלמה, גילוי שלם של התורה. ולאיזה תורה? הסלע של מרים הנביאה. איזה תורה הסלע הזה גילה? אומר הזוהר הקדוש, את התורה של עולם הבריאה. מה שדיברנו קודם, המדרגה הראשונה. כל התורה שעם ישראל, כל ה-40 שנה השיג במדבר, זה היה במדרגה של מרים, זה התורה של עולם הבריאה. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, דבר אל הסלע, משה ידע טוב טוב למה הוא מתכוון. למה לא להקוד בסלע, למה לדבר? כדי לגלות את התורה של עולם האצילות, זה חייב להיות רק בדיבורים. מאוד מעט אנחנו נראה גם למה. רק על ידי שאדם מדבר, הוא יכול לגלות, אפשר לגלות את התורה של עולם האצילות. אבל ברגע שמקים בסלע, מגלים, נותנים פה אין סוף מים, מגלים אין סוף תורה, אבל של עולם הבריאה, לא של עולם האצילות. משה רבנו ידע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, דבר אל הסלע, יש עת רצון לגלות תורה של עולם האצילות, ואם תתגלה התורה הזאת, אתה מעלה את כל עם ישראל למדרגה שלך, ואתה יכול להיכנס איתם לארץ ישראל ולהביא את הגאולה ואת התיקון של העולם. ומשה רבנו, כל, עכשיו זה העת רצון של כל העבודה שלו. כל ה-40 שנה שהוא מנהיג את עם ישראל, זה מה שהוא רוצה. זה כל מה שהוא רוצה. אבל ברגע שהוא בא לסלע, הוא התחיל לדבר עם הסלע, מה עם ישראל עשה? התחיל ללעוג למשה. זה כתוב במדרש. התחיל להגיד למשה, משה, אולי תוציא מהסלע הזה, אולי תוציא מהסלע הזה. משה, כמה זמן אנחנו יכולים לסבול כבר את המים האלה, שאין לנו מים? אתה לא רואה שאנחנו כבר צמאים? ואישה אומרת לבעלה, תגיד למשה, תצעק על משה, אתה לא רואה שהוא מתבטל? בטח יש לו מים באוהל, אז לא אכפת לו בכלל מאיתנו. אתם מכירים את הדיבורים האלה ככה על הצדיק, מדברים קצת על הצדיק, מה, בטח אצלו הכל טוב, אז הוא לא כל כך ממהר.
אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נורא. משה רבנו יכול ורוצה לעלות אותנו לאצילות, אבל כדי שהוא יוכל לעלות אותנו לאצילות, אנחנו צריכים להתבטל התבטלות גמורה למשה רבנו. אם יש טענות, אם מתחילות להיות טענות כנגד משה רבנו, מתחילים ללעוג לו, להעביר עליו ביקורת, משה למה אתה לא עושה את זה יותר מהר, מתחילים לבוא בטענות על הצדיק, באותו רגע שמתחילים לבוא בטענות על הצדיק, נסגר הדרך, זהו, נעשה מסך, משה רבנו כבר לא יכול לעלות אותנו לאצילות, לא יכול לעלות אותנו למדרגה הזאת שנקראת תורה של אצילות. משמיים סובבו שמשה יטעה ויקה בסלע ולא ידבר על הסלע, מה הסיבה? כי עם ישראל, ברגע שעם ישראל לא קיבל בהכנעה את הדיבור של משה, שראה שמשה רבנו בא לדבר על הסלע, ברגע שעם ישראל התחיל לבוא בטענות אל משה, אל הצדיק, באותו רגע עם ישראל איבד בעצמו את האפשרות לעלות למדרגה של הצילות. וכבר משמיים סובבו את הסיבה שמשה יטעה ויקה בסלע, מדוע הקדוש ברוך הוא אמר, אין זכות לעם ישראל לעלות למדרגה הזאת. זה דרך אחת להבין. יש עוד דרך אחת להבין את זה, שבאמת אנחנו עכשיו אמרנו שמשמיים, הקדוש ברוך הוא סובב את זה. יכול להיות, כי זה שתי אפשרויות. יכול להיות שבאמת אילו משה רבנו היה מתחנן מעומק הלב לסלע שייתן את המים, והיה מקבל עכשיו ביזיונות ובאהבה, כן? אילו היה עושה את זה, אז היה יכול לתקן את כל עם ישראל. אז עכשיו צריך לבחור איזה דרך הלכונה. או שהקדוש ברוך הוא סובב את זה, או שמשה רבנו היה צריך יותר להתבטל. אנחנו חושבים שהדרך הראשונה יותר נכונה. כי לא היה אדם ענב עלי אדמות משה רבנו. ויש משה יותר, ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. משה רבנו לא נפגע מאף אדם בעולם. אז יש, היינו מדרש, ידיד שלי הראה לי מדרש, כתוב במדרש, קו דלת, 24 מיני בעלי שכינם. אתם יודעים מה זה שכין? שכין זה מחלה שכל הגוף מתמלא בפצעים מאוד מאוד מוגלה. כל הזמן יוצא מוגלה וגם ריח מאוד לא טוב. אדם שהוא מוכה שכין, אף אחד לא יכול להתקרב אליו. כי הוא גם כן לא נראה הכי הכי נחמד, כל הפנים, הגוף, הידיים, הכל מלא פצעים עם מוגלה, וגם זה מאוד, מוציא ריח מאוד מאוד לא טוב, מאוד מסריח. אז אומר המדרש, מי האנשים שמרגישים הכי שפלים בעולם? אלה שיש להם את השכין. אומר המדרש, 24 בעלי שכין הם, 24 סוגים של שכין יש, ומשה רבנו שפל בדעתו יותר מכל ה-24 בעלי שכין. אז משה רבנו, זה לכן כתוב, האיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. הוא לא נעלם מעם ישראל. לכן, הקדוש ברוך הוא סובב את זה. שעם ישראל לא יתבטל לצדיק, דחק את השעה, הלחיץ את משה רבנו כבר לא יכול לעלות אותם לעולם האצילות. איבדנו את המדרגה הזאת. המדרגה הזאת, איך היא נקראת? עד עכשיו איזה בער היה להם? בער מרים. זה באר מרים, זה מדרגה של התורה של עולם הבריאה. מה זה התורה של עולם האצילות, איך היא נקראת? באר משה. משה רצה להעלות את כל עם ישראל מבאר מרים לבאר משה, לתת לכל עם ישראל את המדרגה הזאת. ואם עם ישראל היה מתבטל, עם ישראל היה נכנס עם משה רבנו והיה בונה את בית המקדש ומגיע התיקון של העולם, הגאולה של העולם. וכל זה מנה את זה. מה זה התורה של האצילות? קודם דיברנו. התורה של הבריאה זה צדיקים גדולים מאוד, כי באמת עם ישראל כולם היו צדיקים באותו הדור. אז התורה של הבריאה זה צדיקים גדולים, אבל עדיין מרגישים את הנפרדות מהקדוש ברוך הוא. כשמתגלית התורה של הצילות, האדם, זה נקרא שאז האדם זוכה להתייחד, להידבק בקדוש ברוך הוא, לדעת שבעצם כל מה שיש לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו. זה שתי המדרגות האלה. משה רבנו רצה להעלות את כל עם ישראל לתורה של אצילות ולא יכל. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל, זה באמת לא עונש. זה לא עונש שאתה לא יכנס לארץ ישראל. אם תיכנס לארץ ישראל, אתה תעשה גילוי מאוד גדול, עוד לא הגיע הזמן, זה רק יהיה קלקול. אין טעם בזה שתיכנס לארץ ישראל. זה המעשה, זה עומק העניין של המעשה. אבל אומר רבנו, לפני הגאולה אנחנו חוזרים עכשיו לכל המצב של באר מרים. עכשיו אנחנו בדיוק במצב של באר מרים. מה הכוונה? עכשיו, רבנו, כל הצדיקים האמיתיים, צריך להבין, התורה של הצילות זה נקרא סודות התורה. זה התגלות פנימיות התורה, ואז האדם זוכה להגיע למדרגה של דבקות חדשה עם הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון בר יוחאי התחיל לגלות את זה.
אחר כך רבנו הארי הקדוש, הבעל שם טוב ורבנו, יש עוד צדיקים, אבל הם החוליות המרכזיות בגילוי סודות התורה, פנימיות התורה. ועכשיו, בדור שלנו, שזה לפני הגאולה, עכשיו חוזר ומתעורר כל העניין הזה. מה מתעורר? עכשיו אנחנו צריכים להתבטל, לצדיק, לתקן את מה שעם ישראל בא בטענות כלפי משה רבנו. וטענו כלפי משה רבנו את הטענות. משה, תוציא מפה סלע, והתחילו ללעוג לו ולהלחיץ אותו, עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה. ומה התיקון? התיקון הוא להתבטל לצדיק. ותכף נראה מה זה נקרא להתבטל לצדיק. אבל כדי שנוכל לזכות לבאר משה, שתתגלה בשלמות התורה של הצילות, וזה הגאולה, זה מה שיביא את הגאולה, כדי לזכות לזה, הדרך היא על ידי שאנחנו נזכה להתבטל לצדיק. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אומר רבנו, רבנו אומר בתורה כף, בליקוטי מוהר"ן, יש עוד תיקון אחד, שגם עם ישראל טעה בזה וגם גרם למשה לטעות בזה. ומה זה היה? דחקו את השעה. עכשיו היה ניסיון, היה קשה, לא היה מים, זה ניסיון. אתם באתם וביקשתם מים, משה רבנו בא ומבקש שיהיה מים. אבל תמתינו בסבלנות ואל תדחקו את השעה. זה התיקון השני, זה היה הקלקול השני שהיה בבאר מרים. אומר, כתוב בספרים, הרבה ספרים כתוב את היסוד הזה. עכשיו לפני הגאולה אנחנו צריכים לתקן את שתי התיקונים האלה. תיקון אחד, מה שחלקנו על הצדיק, לא דיברנו בדרך כבוד אל הצדיק, עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה בהתקשרות ובהתחברות שלנו עם הצדיק. והדבר השני זה תיקון הסבלנות. עכשיו נתבונן קצת בשתי הבחינות האלה. מה זה אומר הלכה למעשה, שתי הבחינות האלה? אנחנו ברוך השם, והיום זה גם אנחנו שמחים ומודים לקדוש ברוך הוא, זה הולך ומתגלה שיש הרבה צדיקים אמיתיים לעם ישראל, ברוך השם. אדרבה, ועמך צדיקים כולם. אבל יש צדיקים, יחידי הדורות שנשמת משיח הייתה בהם, ועירה בהם, והם גילו תורה של תורה שקשורה לתורת משיח, שזה בעצם באר משה, זה התורה של הצילות. כמו שאמרנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו הארי, הבעל שם טוב, רבנו, ויש עוד צדיקים. ואנחנו יודעים מזה, אז אנחנו רוצים להתחבר איתם. בפרט שרבנו אמר, רבנו גילה את זה, ממני ועד משיח לא יהיה חדש, ביני ובין משיח אין חילוף. רבנו גילה שהתורה שלו, הדעת שלו, העצות שלו למעשה, זה העצות והדעת שמשיח צדקנו יגלה לנו. הרבנו אומר, מי שהולך בדרך העצות שלי, שיבוא משיח, אז הוא ישמע ממשיח שיחות מאוד מעניינות, מאוד עמוקות, יחדשו חידושים, אבל הוא כבר מכיר את המהלך הזה, את העצות, את הדרך, את הכיוון, הוא כבר מכיר. מדוע? כי רבנו אומר את זה, זה לא אנחנו אומרים את זה. כתוב בספר חיים מוהר"ן, רבנו אומר שכל התורה שמשיח יגלה לעם ישראל, זה כבר נמצא בתוך הספרים שלי, בסיפורי מעשיות, בליקוטי מוהר"ן, אגב בתוך הליקוטי הלכות, עלים לתרופה, הכל, בתוך הספרים של רבנו, יש כבר את התורה, יש כבר את התורה של משיח. שזה נקרא, באר משה זה נקרא התורה של עולם האצילות. אנחנו, שאנחנו יודעים את זה, אז אנחנו צריכים להתבטא לרבנו. כי רבנו מגלה לנו את זה. אז יבוא האדם ויגיד, נו, ברוך השם, אני זוכה, אני נוסע לאומן, משתדל להתבודד, אני הולך בדרך של הצדיק. אומר רבי נתן, נכון, זה אמת, זה דבר מאוד גדול, אבל זה עדיין לא מספיק. מכיוון שלהתבטא לצדיק זה כל פעם להעמיק את ההתבוננות ואת את ההבנה בדעת של הצדיק. מה באמת הצדיק רוצה מאיתנו? אז רבנו אומר, בחיים מוהר"ן, רבנו אומר, כמה שזכית להבין ולהשיג מהתורה שלי ומהדעת שלי, אתה עדיין עוד לא גילית כלום. אני סוד כזה, כך רבנו אומר, אני סוד כזה, שגם שאני מגלה אותו, אני עדיין נשאר סוד. מה הכוונה? שכמה שנעמיק בדעת של רבנו, תמיד צריך לדעת, צריך עוד יותר להעמיק, כי זה כל כך עמוק. יש בזה כאלה יסודות עמוקים, שזה העבודה שלנו בעולם הזה. העבודה שלנו בעולם הזה, וזה התיקון, זה נקרא התיקון של באר מרים. זה נקרא, התיקון של באר מרים, זה שעם ישראל במדבר לא יתבטל, עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה על ידי שאנחנו צריכים להתבטל. עכשיו בוא נראה, ברור השם, אדם אומר, תראה, הנה אני נוסע לאומן בראש השנה, אני משתדל לקיים את העצות של רבנו, ללכת בדרכים של רבנו, אז הנה, אז אני מתבטל, תיקנתי את באר מרים. נכון שתיקנת, אבל צריך להעמיק את התיקון הזה. צריך יותר ויותר להיכנס בעומק הדעת של רבנו ולהשיב את זה אל הלב. ונתבונן קצת מה הכוונה להשיב את הדעת של רבנו ללב.
רבנו קודם כל צריך לדעת, רבנו יש לו את הסתירות הכי גדולות בעולם. מצד אחד רבנו, יש דעת אצל רבנו שזה נקרא התחזקות. מה זה התחזקות? מה זה אומר הדעת של התחזקות? הדעת של התחזקות אומר שאם אתה רוצה באמת ללכת בדרכים של רבנו, אז רבנו, אם אתה תיקשל בשמירת עיניים, דבר לו כראוי, אולי אפילו חס ושלום תיפול באיזה עבירה, רבנו אומר, תבוא אליי, הכל, אפשר לתקן את הכל. על זה רבנו, לא שהוא לא מקפיד, אבל הוא יעזור לנו תמיד לתקן את זה גם מילה, יבין אותנו. יבוא בן אדם, יגיד לרבנו, שמע, רבנו היה לי כזה יצרה, רבנו יגיד, בסדר, אני מבין אותך, אני אעזור לך, נתקן את זה. אבל אם אדם יבוא עם עצבות ועם ייאוש לרבנו, אז אני רוצה להגיד לכם, מי שיש לו עצבות וייאוש, שיזהר להתקרב לציון. למה? איך שהוא מגיע לציון, יכול מאוד להיות שרבנו יוציא יד מהציון, ייתן לו שתי סתירות ויעיף אותו משם. מדוע? כי יש דבר, זה נקרא הדעת של ההתחזקות. רבנו אומר, אני מוכן לקבל אותך עם יצרה, עם גאווה, עם דמיונות, עם שטויות, אבל דבר אחד, אני לא מוכן בשום פנים ואופן. אליי אתה לא בא עם עצבות וייאוש. זה רבנו, ועד כמה? אז נשאל את רבנו, עד כמה אין עצבות וייאוש? רבנו אומר, גם אם אתה ב-50 שערי טומאה, כי בדור הזה, ברוך השם, יש נשמות שנפלו ל-50 שערי טומאה, נפלת ל-50 שערי טומאה, ומה, יש אנשים שבדור שלנו נפלו ל-50 שערי טומאה, אז הם נקראים היפראקטיביים, גם שם הם לא הסתפקו בזה. אז רבנו אומר, אז הם עשו, הם חפרו מתחת ל-50 שערי טומאה, הם חפרו עוד שערים, להיכנס עוד יותר עמוק. רבנו אומר, גם אתכם אני יכול לקבל. זה שיחה בחיים מוהר"ן. אמר, אפילו תחתרו חתירה מתחת לשול, אני מקבל אתכם. אבל רבנו אומר, בסדר, תבוא אליי עם כל הקלקולים שבעולם, אבל לא בעצבות ובייאוש. מדוע? כי אחד היסודות, זה נקרא בירור בדעת של רבנו. אחד הבירורים העמוקים בדעת של רבנו, שרבנו לא מתיר לנו להיות אנשים עצובים. אומר לה, רבנו אומר, לא אכפת לי, טיפול, נכשלת וזה, נתקן את זה, אל תדאג, נתקן את זה, תבוא, נעשה תשובה ביחד, אני אעזור לך, תחזור בתשובה, יש לך את כל התאוות, אתה הכי משוגע בעולם, אני מקבל משוגעים. ויש לי מחלקה, בתלמוד תורה של רבנו, יש מחלקה להיפראקטיבים, למשוגעים, לכל מיני מקרים מיוחדים. תלמוד תורה מאוד מיוחד, התלמוד תורה של רבנו. אבל רבנו אומר, אבל אל תבוא אליי מיואש. מדוע לא? מכיוון שרבנו כל כך גילה את זה, והעיר, והעמיק את הדעת הזאת, שהכפירה זה כפירה לחשוב שהקדוש ברוך הוא עוזב אותנו באיזשהו מקום. וזה רבנו לא מוכן לקבל. שאדם יהודי יבוא ויגיד, הקדוש ברוך הוא עזב אותי באיזשהו מקום, אז רבנו אומר, את זה אני לא מוכן לסלוח לך אם אתה זה. באמת, רבנו לא יעזוב את הבן אדם הזה. גם אם תבוא אליו בייאוש ועצמות, הוא גם לא יעזוב אותך. רק מה? הוא ייתן לך מכות. אז אנשים לפעמים מגיעים לאומן, הם מרגישים שמישהו רודף אחריהם, נותן להם מכות. אז באת בעצבות. אם באת בעצבות, רבנו יודף אחריך שבה. מדוע? כי רבנו רצה להאיר בנו את האמונה הזאת, איזה יסוד כל כך עמוק באמונה. רבנו רצה להאיר בנו את היסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, הוא התחייב על זה. רבנו, הקדוש ברוך הוא התחייב. לא משנה מה יהיה. תלכו 6,000 שנה, תעשו שטויות, תעשו מסיבות בטיבט, תיסעו להודו, תעשו הכל הכל. אבל אני מבטיח לכם, אני לא עוזב אתכם בשום מקום. בשום מצב אני לא עוזב אתכם. וזה נקודה מאוד מאוד עמוקה ופנימית בדעת של רבנו. בדעת של רבנו זה שגם אם יעבור עלינו, תמיד לדעת, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותי. ברגע אחד אני יכול לחזור בתשובה, אני יכול להפוך את הכל הכל לטובה ברגע אחד. ויש כזה עניין שהכל, רבנו אומר, יש עניין שהכל יתהפך לטובה. כמו הסיפור שהגמרא מספרת על אדם שהיה לו את התאווה הידועה, הוא היה הכי גדול בעולם בתאווה הזאת, אליעזר בן דורדיה. הגמרא מספרת, בלשון הזאת הגמרא אומרת, לא הייתה זונה בכל הרי, בכל הערים שהוא לא היה הולך אליה. עד שיום אחד הלך אחת הכי גדולה בעולם, שכולם דיברו עליה וקרה שם מה שקרה, ואז היא אמרה לו, אותו אחת אמרה לו, היא אמרה לו, אתה כבר לא תוכל לחזור בתשובה. איך שהוא שמע את זה, שהוא לא יוכל לחזור בתשובה, אחרי כל מה שהוא עשה, אומרת הגמרא, הלך ישב בין הרים, שם את הראש על הברכיים שלו, בין הברכיים, התחיל לפקוט, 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 מרוב בכי יצא נשמתו, מת. ואומרת הגמרא, ויצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מזומן לעולם הבא. ופה המפרשים, הגמרא דנה בזה, בסדר, הוא בא על תשובה, הכל טוב ויפה, המתר הוא רבי. מתי הוא נהיה רבי? רבי זה בגמרא, זה לא כמו שהיום אומרים לכל אחד רבי, זה רב.
זה רבי בגמרא, זה רבי, זה סמיכות, היו סמכים ממשה רבנו. איך אליעזר בן דוריה הפך להיות רבי אליעזר בן דוריה? על זה, על הבת קול הזאת היה רבי יהודה, הגמרא אומרת, היה בוכה. הוא אומר, יש אדם קונה את עולמו בשעה אחת. בשעה אחת של בכי, הוא זכה להיות רבי אליעזר בן דוריה. רבי יהודה הנשיא אומר, אני, בעולם הזה 80 שנה עבדתי את הקדוש ברוך הוא כל יום ויום במסירות נפש הכי גדולה כדי לזכות להיקרות רבי בעולם הבא. רבי אליעזר בן דוריה בשעה אחת זוכה להיקרות רבי בעולם הבא. אז זה רק מלמד אותנו, הדוגמה הזאת מלמדת אותנו עד כמה החסדים של הקדוש ברוך הוא גדולים שהוא לא עוזב את האדם היהודי. זה נקודה אחת בעניין של רבנו, שאמרנו שאנחנו צריכים להתבטא לצדיק, זה הכוונה לקבל את הדעת של הצדיק, להפנים את הדעת של הצדיק לתוכנו. כשאדם זוכה לחיות בתוכו, בלב, בגידים שלו, בעצמות שלו, לחיות את הדעת של רבנו, זה נקרא הביטול האמיתי. וזו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה היא בדיוק הפוכה מזה. זה בדיוק הפוך. בצד אחד רבנו אומר, גם אם עכשיו אתה אורח, יש לך כזה, לקחת איזה סוויטה שם, בשול תחתיות ומתחתיו, מתחת ל-50 שערי תאומה, אל תיפול בדעתך מזה. אומר רבנו, גם בדיוק אתה הפוך. רבנו אומר, וגם אם אתה צדיק הכי גדול היום בעולם באמת, רבנו אומר, בסדר, אתה צדיק, אני לא אומר שאתה לא צדיק, אבל זה לא מה שאני רציתי ממך. איפה זה כתוב? גם בחיי מוהר"ן. חיי מוהר"ן כתוב, בנתן כותב שפעם רבנו היה עם גדולי התלמידים שלו, והם היו, הגדולי תלמידי רבנו היה צדיקים מאוד גדולים. ורבנו אמר להם, נכון, אתם אנשים כשרים, אבל לא לזה התכוונתי, לא זאת הייתה כוונתי. מה אתה רוצה יותר מזה? יש לך כאלה תלמידים, מה אתה יותר מזה? רבנו אמר להם, אני רוצה שאתם תהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. מה הכוונה? רבנו אומר, יש שיחה מרב לוי יצחק בנדר, זכר חסידי ברסלב בדור הקודם, אמר, רב לוי יצחק בנדר אמר שהוא הכיר אנשים באומן, הוא היה גר באומן, לפני 80-90 שנה. אז הוא אמר, אני הכרתי מהחבורה של ברסלב שהייתה באומן לפני 80-90 שנה. הוא אמר, אנשים שהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. מה זה חיות הנועמות ביער לילות שלמים? אז הרב לוי יצחק סיפר שהיו אנשים הולכים שעה, שעתיים אחרי צאת הכוכבים, היו הולכים ליערות שם, ומי שזוכר בחורף, ב-4:30, ב-5 כבר צאת הכוכבים, וב-8 בבוקר זה הנץ, לפעמים אחרי 8 בבוקר, יש שם הלילה של 17 שעות. אז אומר, סיפר רב לוי יצחק, היו אנשים שהיו הולכים שעה-שעתיים אחרי צאת הכוכבים ליער, והיו עומדים במינוס 20 מעלות כל היער, כל הלילה, בכזה השתוקקות, בכאלה כיסופים, כאלה דיבורים לקדוש ברוך הוא, שלא היו בכלל מרגישים את היער, את הקור ואת הלילה, היה מגיע הבוקר, הם לא ידעו איך הם בכלל הגיעו לבוקר, נראה להם שהרגע הם הגיעו ליער. זה רבנו אמר, זה אני רוצה לעשות ממכם. אני רוצה לעשות ממכם, להוציא אתכם לגמרי מהעולם הזה. לעשות אתכם הכי הכי צדיקים שבכל הדורות, רבנו אומר את הדיבור הזה. אז זה פלא. אז רבנו אומר, גם אם אתה כבר אדמור ומקובל אלוקי ומרא דאתרא, ואתה גדול מזכי הרבים וגומלי החסדים, הכל הכל הכל, ברוך השם, באמת ברוך השם שזכינו, כל אחד צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שזכינו, אבל לחשוב שיצאת ידי חובת רבנו, תדע לך לא יצאת ידי חובת רבנו, עד שלא תעמוד 10-12 שעות בתפילה ולא תדע אם זה יום או לילה, אם זה יער, בית, אתה כבר לא יודע מרוב הכיסופים לשם, אז רבנו אומר, עדיין לא הגעת למה שאני רוצה. זה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה נקרא להתבונן ולהעמיק את הדעת בתורה של הצדיק. מצד אחד רבנו אומר, גם אם אתה נמצא מתחת לשול תחתיות, אני לא נותן לך רשות, אני לא נותן לך רשות להיות עצוב. מצד שני, אפילו אם אתה הכי גבוה, אז רבנו אומר גם, אני לא נותן לך רשות לחשוב שכבר הגעת לאן שהגעת. יש עוד הרבה, עוד הרבה, עוד הרבה. וכשאנחנו זוכים ללכת עם הדרך, עם העצות של רבנו, זה נקרא התבטלות פנימית, זה נקרא התבטלות אמיתית לקדוש ברוך הוא. שמצד אחד אדם אומר, אני לא מתייאש בשום ניסיון שיעבור עליי מה שיעבור עליי, לא מתייאש. ומצד שני, בזמנים הטובים שהולך לאדם הכי טוב, אז האדם אומר, ברוך השם, אני מודה לקדוש ברוך הוא, שנותן לי ללמוד תורה, נותן לי להשיג השגות וכן הלאה, אבל זה עדיין לא, זה לא שהגעתי לאן שאני צריך להגיע, עוד לא הגעתי למה שרבנו רצה ממני, מה שרבנו רצה מאיתנו.
שיהיה, מתי כבר נגיע למה שרבנו רצה? שבאדם יוכל לעמוד 10, 12, 14 שעות בתפילה, אז הגעת למה שרבנו. אבל לא, מה זאת אומרת? תעמוד 14 שעות בתפילה, ויבואו ויגידו לך שכבר זהו, צריך לזה, מחכים לך וזה. הוא יגיד, אבל למה? אבל הרגע התחלתי להתפלל, מה קרה? אז זה, אני רוצה לספר לכם, שכשאדם הולך ומשתדל ורוצה להגיע לעניין של רבנו, כל אחד יכול לזכות לזה. וראינו, וזכינו לראות אנשים שזכו להגיע לזה. בדורות שלנו, יש אנשים שזכו להגיע למדרגות האלה. והיה, זכינו קצת להכיר אותו, ולא הרבה, אבל קצת זכינו להכיר אותו. הוא כבר נפטר, יהודי שהיה גר בירושלים, השם שלו זה רב שמואל שפירא. רב שמואל שפירא היה במקום הזה. רב שמואל שפירא, אני אספר לכם סיפור שסיפר לי ידיד, זה היה בערך לפני קצת יותר מ-20 שנה, 25 שנה, בשבת חנוכה במירון. אז הגיעו בשבת חנוכה, אז היה קיבוץ, היום זה כבר באומן, אבל אז עוד לא היו נסיעות לאומן, אז היה קיבוץ במירון. הגיעו למירון, לשבת התקפצות, ואז עשו מניין. טוב, רב שמואל שפירא, אחד מהזקנים, אז כיבדו אותו בטעות. כיבדו אותו שהוא היה שליח ציבור. זו הייתה טעות, אבל צריך לתקן את הטעות הזאת, אבל שלחו אותו להיות שליח ציבור. בערבית של שבת, של אל שבת. זה, אני מספר לכם סיפור של יהודי, חשוב מאוד, שהיה איתו שם בערב הזה. אז רב שמואל שפירא, בתפילת ערבית, הגיע למילים שאומרים, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. אז רב שמואל שפירא התחיל להגיד לקדוש ברוך הוא, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. הוא בכלל שכח עכשיו שהוא בערבית, הוא שכח בכלל שהוא במיליאן, הוא שליח ציבור, עומד וחוזר על זה, וכאלה כיסופים לקדוש ברוך הוא, קורא חוזר על זה. אז טוב, חיכו, אמרו, אולי זה, אולי נזכה שהוא ימשיך להתקדם. אחרי רבע שעה, 20 דקות, הבינו שאין מה לעשות. אז אמרו, טוב, תמשיך, ושלחו מישהו אחר שיש שליח ציבור. גמרו ערבית, והסתכלו איפה רב שמואל שפירא אוחז, ואהבתך אל תסור ממנו לעולמים. הלכו לאכול. הלכו לאכול, שירי שבת, דברי תורה, ישבו שם שעתיים, שלוש. בחצות רב שמואל שפירא הגיע לזה, גמר תפילת ערבית. טוב, הוא גמר תפילת ערבית בחצות, כבר מאוחר מאוד. חייבים לעשות קידוש בסעודה, אבל זה מאוחר, הוא הזדרז. למה הוא הזדרז? כי בחצות, שהוא במירון, בשבת במירון, בחצות, הוא נוהג להגיד כל התהילים. אז עכשיו הוא פחד שהוא לא יספיק, ולא יספיק את התהילים, אז הוא הזדרז, עשה את הסעודת שבת, אמר קצת זמירות שבת, ורץ לרבי שמעון להגיד את כל התהילים. טוב, גמר את התהילים, הגיע הזמן של שחרית. התחיל להתפלל, שחרית, התחיל בשחרית, הוא גמר את זה ב-12 בצהריים, ברוך השם, לקראת חצות היום הוא גמר שחרית. הלך לעשות סעודה, ואז הוא הרגיש שהוא עוד לא למד ליקוטי הלכות, ועוד לא מספיק אמר היום תפילות על רבי שמעון, הוא לא הספיק. ערבית לקח לו עד 12 בלילה, תהילים עד הבוקר, עד הצהריים שחרית, אז הוא לא הספיק לעשות התבודדות אצל רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא הזדרז בסעודה של היום, שהספיק להגיד, לעשות התבודדות אצל רבי שמעון בר יוחאי, וכבר הגיע ערבית. אז זה סיפור אמיתי, שזה היה רבי שמעון, זה היה רב שמואל שפירא. סיפר לי פעם, אחיין שלו, תראה אצלי פעם אחיין שלו, אז סיפר לי, אמרתי לו, תספר לי קצת מידות שלך. אז הוא אמר לי, תספר לך סיפור אחד. הוא אומר, זה מוצאי שבת, עשינו אותו ביחד הבדלה. אחרי הבדלה, הוא אמר לנו, אני רוצה, אני מרגיש ככה התעוררות, זה עת רצון, אני הולך קצת לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כמה דקות התבודדות, פה הוא בא בחדר, על הקיר. עומד, שמואל שפירא, צריך לדבר עם השם, זה ישר, עומד על הקיר ומתחיל לדבר עם השם. אומר, אחרי שעה שהוא מדבר, ואנחנו ראינו שכבר אף אחד לא הולך להוציא אותו מהמצב הזה, אז האח של רב שמואל שפירא, זה אבא של זה שסיפר לי, אמר, בוא נעשה ריקוד סביבו, נפריע לו, לבלבל אותו, שיצא עכשיו מהגדלות הזאת, שיהיה איתנו פה ביחד בבית. אומר, אחרת, ראינו שרב שמואל שפירא לא הולך, לא הולך לצאת מזה. אז זה, רבנו רצה שאנחנו נהיה במדרגה הזאת. כאלה כיסופים, כאלה רצונות לקדוש ברוך הוא, שאדם ילך ליער, יוכל לדבר, אדם יעמוד בתפילה, בכלל לא ירגיש. היום אנחנו רואים מה זה גלות השכינה. אדם רק מתחיל את התפילה, כבר השליח ציבור, אתם יודעים, איזה, אחד העוונות הכי חמורים, שספק אם יש להם תיקון, שהשליח ציבור מעריך בתפילה בעוד 3 דקות. אתם מכירים את זה? אתם יודעים מה עושים. בהתחלה זה, לפני שמרביצים לו, מה עושים? דופקים על הבימה. הוא עומד, הוא כבר שתי דקות יותר מהזמן, הוא עומד בתפילה, אדם כבר עומד, זה היה, אני כבר לא יכול לעמוד פה, מה, הוא השתגע עכשיו לשליח ציבור? רק רוצה לברוח מהבית כנסת. אז זה נקרא גלות השכינה.
זה הגלות השכינה. צריך לדעת שרבנו, בכוח, בעצות של רבנו, אז רבנו יכול, בצד אחד, אדם יראה שיקבל את ההתחזקות הכי גדולה במקום הכי נמוך, ויקבל את ההתעוררות הכי גדולה במקום הכי גבוה. זה נקרא להתבטל לצדיק. להתבטל לצדיק זה ללכת כל פעם להעמיק, לעשות שיחות חברים ולברר את הדעת של הצדיק. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, זה רבנו אומר, בעניין באר מרים, שרבנו אומר שהייתה שם טעות של סבלנות. רבנו אומר את זה גם על עם ישראל וגם על משה רבנו. הייתה פה טעות של סבלנות. אז אומר רבנו שכדי להמשיך תורה של הצילות, זה יסוד מאוד גדול, בתורה כף, כדי להמשיך תורה של הצילות, רבנו אומר, אדם צריך להמתין בסבלנות ולהתחנן בתחנונים, לבקש בתחנונים ולא לדחוק את השעה. סבלנות. על זה אומר הרמח"ל שאחד הניסיונות לפני הגאולה, זה העניין של הסבלנות. לכל אחד יהיה עיכוב, לכל אחד יהיה דברים שמתעכבים אצלו. אחד זה יהיה בזיווג, אחד זה יהיה בפרנסה, אחד זה יהיה הוא רוצה לעלות מעלה מעלה ולא ייתנו לו את זה. לכל אחד יהיה עיכובים. זה הנהגה שלמה, משמיים, שלכל אחד יהיה דברים שמעכבים אותו. ועם כל זה אנחנו צריכים לבקש, שם תן לי את מה שאני צריך, אני רוצה לשחק את זה לטובה, וזה בסדר שמבקשים. צריך לבקש על זה, אבל מה? בד בבד עם הרבה סבלנות. לא לדחוק את השעה. וזה שתי העצות שמתקנים את העניין של פגם באר מרים. העצה הראשונה, זה מה שאמרנו, וזה העיקר וזה היסוד של הכל, זה לזכות להתבטל לצדיק, והדבר השני זה הסבלנות. זה להמתין באורך רוח, שגם אם אני רואה שהישועה שלי מתעכבת, ואני כל כך מנסה להסביר לאשתי, את לא רואה את האמת, את לא רואה פה איזה אמת יש פה, היא אומרת לך, לא, אני לא רואה את האמת הזאת. אתה אומר, איך היא לא רואה את האמת? אז תדע שמשמיים היא לא רואה. למה? כדי שלך יהיה את הניסיון של הסבלנות. שלאדם יהיה את הניסיון של הסבלנות. אז זה כל הזמן יש עיכובים, זה ניסיון מאוד גדול. ולסיום רק נגיד את הנקודה הזאת, נזכיר למעשה, שהתחלנו את כל הקטע הזה בתורה, רבנו אמר, לסכם את הדרך של ההתבטאות לרבנו, שאחד הדברים הכי הכי פנימיים, הכי עמוקים, זה ישמע בזיונו אדום ואשתוק. צריך לדעת כמעט כל התיקונים. רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיונו אדום ואשתוק. והבזיונות, אנחנו מזכירים מה שדיברנו בשיעורים האחרונים, שהבזיונות הם בשני אופנים. הבזיונות מצד אחד זה מה שבין אדם לחברו. אנשים זוכים, אנשים יש להם את הזכות לבזות אותנו. עד היום היה, קיבלת הביזיון, רצית להרוג אותו. איזה שיטות? זה מישהו אמר, אני פעם סיפרנו, איזה סיפור אמיתי, מישהו אמר לי, תשמע, מישהו מבזה אותי, הוא רצה, הוא בא, הוא חשב שאני, יש לי, אני מוסמך לרבנות, הוא ביקש ממני היתר הלכתי להרוג אותו. אמרתי לו, אתה חוזר בתשובה, התקרבת לרבנו, אז איך אתה רוצה להרוג אותו? אז הוא אמר לי, תשמע, אני התקדמתי. אמרתי, מה התקדמת? הוא אומר, בעבר, זה בכלל, זה כמה מטעני חבלה, וזה היה מפזר אותו בארבע חלקי העיר. אומר, היום אני רק רוצה לראות בו, באקדח, גם לא בתת-מקלה, לא בזה. אז אומר לי, הנה, אתה רואה, אני חוזר בתשובה. אתה רואה, אני מתקדם. זה סיפור אמיתי. אמרתי לו, תשמע, כזה פסק הלכה, זה רק הרב ברלנד יכול לתת לך, תלך אליו, הוא יפסוק לך את ההלכה הזאת. אז הישמע בזיונו אדום ואשתוק, זה העבודה של כל החיים. כל החיים זה העבודה של ישמע בזיונו אדום ואשתוק, וזה ללמוד לקבל באהבה, לקבל בהכנעה את מה שעובר עלינו. ויש גם ישמע בזיונו אדום ואשתוק כלפי הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מרגישים, לפעמים הקדוש ברוך הוא לא בן אדם מבזה אותנו. הקדוש ברוך הוא שם אותנו באיזה פינה, מכניס אותנו לאיזה צמצום, ואתה אומר, מה, אני רוצה לעשות את הדבר הכי טוב בעולם. אני רוצה לעסוק בדברים ברוחניות, אני רוצה לזכות את עם ישראל, אני רוצה לבית ג' ד', והקדוש ברוך הוא אומר, מכשיל אותך באלף, מכשיל אותך בבית, בג' ובד', לא נותן לך לעשות כלום. ואז באופן טבעי, מה האדם מרגיש? האדם מתחיל להרגיש שהוא מתוסכל, שיש לו תסכולים, הוא עצוב, הוא כועס, הוא מקפיד. הבן אומר, גם על זה תקבל באהבה. גם את זה תקבל באהבה, את יודע, כל מן דוד אמנה לתאבבית. כל מאורעות העולם, התיקון שלהם זה שאנחנו נזהה
נבחין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בתוך זה, בכל דבר ודבר. זה העבודה שלנו כל ימי חיינו, להעלות את המציאות שבה אנחנו מציעים, לקשר אותה לקדוש ברוך הוא, אפילו שאדם עובר צער, וגם לא להתבלבל. לפעמים בעולם המעשה, בעולם המעשה צריך כן תגובה. ניתן דוגמה, והדברים יהיו לעילוי נשמת הנשמות היקרות האלה שמתו על קידוש השם. בוודאי שכל אחד עבר, לכל אחד, מי יותר מי פחות, עבר לו איזה סרט בראש. ובסרט הזה היה מצויר דרכי ההשמדה של כל הישמעאלים. מן הסתם זה עבר לכל אחד בראש, ובצדק, וגם מובן. וזה שצריך להילחם בהם ולהכות בהם זה גם אמת. אבל עם כל זה, באמת, אם חסר, אם אין את היסוד של הכל, שקודם כל אנחנו צריכים לזכור, מעת השם יצא הדבר. וכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה. ואנחנו גם עם כל הכאב, עם כל הצער, וזה באמת דבר נורא מאוד, אנחנו צריכים להבין שקודם כל הקדוש ברוך הוא עשה לנו את הדבר הזה. נכון שיש עולם הזה, יש עולם העשייה, שאנחנו כן צריכים לחיות בעולם העשייה, וכן אנחנו צריכים להגיב בעולם העשייה. ואנחנו רק מתפללים שיקו אותם על המנה אחת אפיים. אבל עם כל זה, עם כל זה, קודם כל, היסוד של כל הבניין זה לדעת מעת השם יצא הדבר. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. בכל דבר ודבר הזה הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. וזה נקרא ישמע בזיונו ידום וישתוק בבחינה של בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה להעלות את המקרים שקורים לנו, שאנחנו רואים, להעלות את זה אל הקדוש ברוך הוא. לדעת יש פה מלך, יש פה מנהיג, יש פה השגחה פרטית, והכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. תמיד לחבר את המציאות, לחבר את המציאות עם המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה הנקודה הנוספת של לקבל את הדרך של הצדיק, להתקרב לצדיק. כי זה אחד העבודות הכי גדולות זה, שהקדוש ברוך הוא מצמצם אותנו, הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לכל מיני מצבים, ומצבים לא פשוטים, שאנחנו רוצים לכעוס, אנחנו רוצים לעשות את כל הדברים שבעולם. ועם כל זה, לקבל את זה באהבה, לדעת שמת השם יצא הדבר. וזה לא סותר שצריך להקות. זה שני דברים, זה שני מישורים, שני מישורים שונים. בפנימיות, במישור הפנימי, מעת השם יצא הדבר ואני צריך להיכנע אליו. במישור החיצוני, אדרבה ואדרבה, אנחנו מברכים ומתפללים שצהל וכל כוחות הביטחון ישמיד אותם ויבערו אותם לגמרי מן העולם. זה לא סותר, זה לא שתי דברים סותרים, זה לא סותר. זה רובד חיצוני, זה רובד פנימי. ברובד הפנימי אנחנו צריכים לדעת מעת השם יצא הדבר. ועם ישראל, אדרבה, ועם ישראל צריך באמת לקשר את זה ולהבין. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אם קורה כזה מקרה נורא, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. אומנם, נגיד את זה לסיום, אנחנו לא יודעים, בוודאי שאנחנו לא יודעים את כל החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אבל אני רוצה להגיד דבר אחד שמן הסתם כל אחד מרגיש את זה. שהקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הנורא הזה בשביל לעורר אותנו לעניין של האחדות. בשנתיים האחרונות, העניין המחלוקות בעם ישראל זה היה דבר נורא והיום. לא היה פינה אחת שלא היה מחלוקות. שני יהודים, ארבע מחלוקות. שלושה יהודים, 16 מחלוקות. אני לא יודע איזה סדרה חשבונית זאתי. כל יהודי שמתווסף פה לקבוצה, מכפיל את זה פי כמה וכמה את המחלוקות. זה אפילו לא סדרה חשבונית, הנדסית, כפולות. זה משהו שלא כתוב במתמטיקה. ההתרבות של המחלוקות. בכל מקום, בעולם החילוני, דתי, חרדי, לא, בכל בית, בכל פינה, כל הזמן רק כאיזה צער וכאיזה מחלוקות. הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה נורא, ורואים שזה פעל. עשה מין הוריד אור של אחדות לעולם. הם זכו שבקרובה יקדש. זה קידוש השם שנעשה פה. שהקדוש ברוך הוא הוריד אור של אחדות, לעורר אותנו, לראות, תראו איזה שטויות. כל המחלוקות, תראו איזה שטויות. ברגע אחד אני מראה לכם על מי מה אתה רב עם השני. תראה מה, ברגע אחד תראה, אתה רואה את כל השטות שיש בדבר הזה. אז זה אדרבה, אנחנו צריכים בעזרת השם לקחת את זה, להתפלל על אחדות עם ישראל, להתפלל על אהבת עם ישראל. וכל זה נקרא הדרך שלנו, זה נקרא הדעת של הצדיק. זה נקרא להשיב אל הלב, להפנים את הדעת של הצדיק, וזה בעזרת השם הדרך של הגאולה. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף עוד דבר אחד בדרך של הגאולה. עוד נקודה אחת. אני רוצה רק להגיד, ממש פונים ומבקשים. ברוך השם, אני הזכרתי את זה, אבל זה דברים שכל מה צריך להגיד את זה.
יש היום עת רצון מאוד גדולה, עם ישראל צמא. ממש יש צמאון מאוד מאוד גדול. אנשים מבקשים דיבורים של רבנו, בשבוע שעבר הזכרתי את זה, אני רק אספר לכם, בשבוע שעבר זה היה פעם ראשונה, אתמול פעם שנייה, ניגש אליי חייל בגולני, חייל קרבי בגולני, שקיבל ביום שני חופש לזה, לבוא לשיעור בירושלים. הוא אמר לי, בשבוע שעבר אמר לי, אנחנו כבר כמה חודשים יושבים ולומדים, כל הפלוגה שלנו ביחד, לא כולם, אבל הרבה מהפלוגה, יושבים ביחד ולומדים את הספר מעמקים. אמר לי, גמרנו את זה, אתמול הוא בא ואמר לי, גמרנו את זה, שבוע שעבר התחלנו שירת העשבים. אומר, אתה לא יודע איזה אורות יש בגולני. ככה אמר לי אתמול. איזה אורות. אומר, כאלה דיבורים. אומר, אני לא הרבה זמן, אני איזה שנה, שנתיים אני בעל תשובה. אומר, אני פותח את הספר, אומר, איזה דיבורים יוצאים לי. אז אנחנו מתעוררים שם בכאלה אירורים של תשובה. אנשים שם בגולני קיבלו על עצמם שבת, קיבלו על עצמם לנסוע לאומן. וזה מלמד אותנו, יש צמאון עצום, עצום בעם ישראל. זה ממש, נוסעים הרבה בארץ, וברוך השם, אנחנו רואים בכל מקום, כל מקום. זה אין, עוד מעט אתם תראו, תחזיקו דיסקים בכיס, כי יכול להיות שיפגוש אתכם יאיר לפיד ברחוב, יתחיל לרדוף אחריכם. יגיד, תן לי איזה דיסק, תגיד לי איזה דיבור התחזקות. אז צריך, אנחנו צריכים מצידנו מאוד מאוד להתחזק ולהתעורר, ועד רבה, להגביר את זה, להגביר את ההפצה, להגביר את האור של רבנו, שברור השם היום יותר ויותר רואים. זה האור, זה הגאולה של העולם. וגם, כל מי שלוקח היום הפצה, שיכוון לעילוי נשמת שלושת הבחורים.